שמי דניאל פוקס. אני בן 34 וחוקר את המעבר הביזנטי-אסלאמי בנגב, דרך זרעים ארכיאולוגיים. אני מדמיין את עצמי בחווה חקלאית בנגב במאה השמינית לספירה. כשאני מסתכל לשמיים, אני רואה את המסגד, הוא מאוד בולט בנוף. כשאני מביט בקרקע, אני רואה ודיות מטורסות, בהן גדלה, שעורה, חיטה, קדניות. מסביב גם כרמי היין שנטו הנוצרים פעם. מה צריך כדי לשרוד בנגב? מים, משהו לאכול, אמונה. דרך המחקר אני מתבונן בטבע האנושי, באנשים. אני רואה את התשוקה האנושי לעוד. לוקחים סיכונים, נאבקים, מצליחים, חוטפים מכות, קמים וממשיכים. אבל הם יכולים גם להתמוטט. יותר מדי בעיות שוטפות. בא אתגר בלתי צפוי, וזהו. אנחנו צריכים לשאול את עצמנו איך נתמודד עם האתגרים האקלימיים שעומדים לפנינו. החברה שלנו, כמו כל חברה מורכבת, יכולה להתמוטט. כן, החברה שלנו יכולה להתמוטט. ערב טוב. נחטט בפח זבל שלכם בבית. מה נגלה עליכם? איזה דברים מעניינים נמצא שם? הסנדוויץ' שהילד שוב לא אכל בבית ספר? חיתון מספר אחד. מזל טוב על הלידה. אבל כמה קפה אתם שותים? מעיון בהשפעה הביתית, נוכל לדעת אם יש ילדים בבית, כמה ובאיזה גילאים. לאיזה מעמד סוציו-אקונומי אתם שייכים. לאיזו עדה או מוצא משפחתי. לדוגמה, אני גר במושב טיפוליטאי. ואצלנו, בפחים של יום ראשון, יש שריות של חיים. אבל בקיבוץ של יעדינו, הפחים של יום א' מלאים גפילטה פיש. ולא רק זה, אלא שלפי היחס בין פלפל לסוכר בגפילטה פיש, נוכל לדעת מי ממוצא ליטאי ומי פולני בנפשו. במחקר שלי לדוקטורט, אני עושה את אותו הדבר בדיוק. בזבל של תושבי הנגב מלפני 1500 שנה, מהתקופה הביזנטית. רק שבמקום לבחון את היחס בין פלפל לסוכר, שני מוצרים שלא היו להם אז, אני בודק את היחס בין גפן לדגן. כן, אני מחטט בזבל. ואפילו הבת הקטנה שלי יודעת שזה מה שאני עושה. מה אבא שלך עושה? מחטט בזבל. ולמה אני עושה את זה? כי הזבל הקדום מספר לנו סיפור. סיפור שכדאי לנו להקשיב אליו, כי הוא הסיפור שלנו. אבל לפני שאני מספר לכם את הסיפור הזה, אני רוצה לספר שלפעמים אני שומע אנשים אומרים, החיים בזבל. ואני אומר, החיים בזבל. תראו איזה חיים מוצאנו מהזבל. זאת ערימת השפעה קדומה באתר שיפטה בנגב, ואלה זרעים שמצאנו בהשפות. יש פה עושר ומגוון, מלא כל טוב. חיטה, שעורה, גפן, טעינה, רימון, זית, תמר, הפרסק, שקד, אגוז, חרוב, עדשים ועוד רבים. אבל בואו נתמקד בגפן ודגן. למה דווקא אלה? תדמיינו שאתם חקלאים. ויש לכם 30 דונם אדמה, לעבד ולפרנס את המשפחה. מה אתם בוחרים לגדל? ואיך אתם מחלקים את השטח? אם תשאלו אותי, הייתי זורע 20 דונם חיטה ושעורה, כלומר דגן, כי מזה מכינים לחם לסובה ולסנדוויץ' של הילד. צריך גם משהו לשתות, אז עוד 5 דונם קרם יין. בחמישה דונם הנותרים הייתי מגוון עם קדניות, גינת ירק, עצי פרי. נגיד שאתם מאמצים את זה והולך לכם. שנה הבאה אתם יושבים עם השכן על בקבוק יין מהמשק. השכן מתלהב. בונה, איזה סטארט-אפ היין הזה? בקבוק כזה עולה 100 שקל בנמל. במחירים כאלה, יבול מדונם אחד של הכרם קונה לכם יבול מ10 דונם חיטה ושעורה. פתאום המחשבות נודדות ממה שאתם צריכים לעשות עם השטח כדי להכיל משפחה, למה שאתם יכולים לעשות כדי להתפדח, להתפתח ולהתקדם. במקום לשרוד, אתם יכולים להרוויח. אז בשנה הבאה אתם מפרישים עוד 2 דונם לכרם, ובשנה שאחרי עוד 5, ולאט לאט
הכרם שלכם גדל על חשבון שדות הדגן, והמשק שלכם הופך ממשק קיומי למשק מסחרי. אם נחטט בפח זבל שלכם ונספור את הזרעים, נגלה עלייה ביחס בין חרצני הגפן לגרגרי הדגן. וזה בדיוק מה שאנחנו מוצאים בזבל של תושבי הנגב החל מלפני 1,700 שנה. בתחילה, במאה הרביעית לספירה, הסטארט-אפיסטים של הנגב מתחילים לפתח ענף גפן מסחרי, באמצע המדבר. איך הם הצליחו זה סיפור אחר. אבל את זה שהצליחו, אני יודע. איך אני יודע? כי ספרתי. כן, כן. ספרתי אחד-אחד את הזרעים בזבל שלהם. וגם את זה, הבת הקטנה שלי יודעת להגיד עליי. אבא שלי ספר זרעים. בסך הכל, ספרתי 10,000 חרצני גפן וגרגרי דגן מ-11 ערימות השפעה משלושה אתרים בנגב, וגיליתי עלייה בשכיחות היחסית של הגפן בין המאה הרביעית לספירה למאה השישית לספירה. אבל אז, באמצע המאה השישית, כך מראים נתוני הזרעים, ענף הגפן המסחרי של הנגב קורס. מה קרה? מה קרה באמצע המאה השישית שיכול להסביר את זה? יוחנן מאפסוס מתאר כך את המצב בשנת 536 לספירה. השמש השחיר והיה חושך במשך שנה וחצי. הפירות לא הבשילו, והיין היה בטעם ענבים חמוצים. מהמקורות ההיסטוריים וממחקרים מדעיים רבים עולה שהתפרצות ענקית של הר געש בצפון אמריקה בשנת 536 לספירה הביאה לשינוי אקלים גלובלי. העשור הבא היה הקר ביותר ב-2000 השנים האחרונות, ובאמצעו התפרץ עוד הר געש ענקי והדבר היוסטיניאני, מגפה שחיסלה עד שליש מאוכלוסיית האימפריה הביזנטית. לסטארט-אפיסטים של הנגב כבר לא היה למי ולמה למכור יין יוקרתי. כנראה שלא היה להם כוח אדם לעבוד בקרנים. כולם חשבו שהעולם מתמוטט. בתנאי חושך ממחלה אלה כבר לא עוסקים במסחר, מתעסקים בהישרדות. כך, ענף הגפן המסחרי של הנגב התמוטט בפני שינויי אקלים וסביבה. במבט היסטורי ארוך טווח, הניסיון הביזנטי ליצור כלכלה מסחרית בנגב לא היה בר קיימה. ותושבי הנגב חזרו לאסטרטגיות קיום פשוטות יותר על בסיס גידול דגן וריאת צאן. היום שוב יש כרמים בהר הנגב, ועקבי בוטיק מייצרים יין יוקרתי. שוב מפריחים את השממה, ויש לנו את הטכנולוגיה לשחזר את הזנים של גפן שגידלו הביזנטים באמצעות מחקר ב-DNA קדום על אותם חרצנים שהוצאתי מהאשפות. אולי יש בזנים הקדומים האלה עמידות לתנאי יובש ומחלה שיכולה לשפר יבולים בחקלאות המודרנית. האם זה אומר שהסטארט-אפיסטים של היום חכמים יותר מהסטארט-אפיסטים של אז? לפי דעתי, לא נהיה חכמים יותר אם נשחזר ההצלחות של הביזנטים בלבד, אלא רק אם נלמד מהכישלונות שלהם. כי גם אם היו לביזנטים זני יין מיוחדים, זה לא עזר להם להתמודד עם האתגר הבלתי צפוי של שינוי אקלים. בניגוד אליהם, יש לנו את היכולת לצפות את השינוי אקלים וחלק מהשפעותיו. אנחנו יודעים כבר מה עומד להגיע. השאלה היא, האם נשכיל להיערך לזה? תודה רבה.